ואיך קוראים לאמא? אלה. ואיך קוראים לאבא? אמי. ואיך קוראים לסבתא? אליזה. ואיך קוראים לסבא? שלמה. איתי, מי חבר שלך? אראל. כן. ויונתן? חבר. ורד? חבר. מי עוד? אורה. מי עוד? עידו. דודו. וכולם מחנוכה. איתי, אתה באת לחגיגה בחנוכה? כן. מה היה בחגיגה? חנוכה. כתר על האור. הולכים הביתה.